חייל, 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 בוא תאכל, בוא, חייל, חייל. אני פשוט לא מצליח להבין למה כבר שעתיים אף אחד לא נאסר ליד הדוכן שלי, אני לא מבין את זה. זה לא נשמה שלי, היידה. כן, מה אני יכול לשים לך? יא. מה קורה, ציון? מה נשמע, חיים שלי? חיים של ציון, מה קורה? איזה שם צעיר וכיפי יש לו, של זקן בן 90, מה אתה עושה? עושה אוכל לחיילים, אחי. יואו, קודם כל, תדע לך, אני גאה להיות חלק מהתהליך הזה. אני גאה, אני באתי לפרוג, יש בי רוח של נתינה, היום אני הולך לעשות להפוך את העולם. בבקשה, מה בשביל מי? קטשופ מיונז. קטשופ מיונז, בבקשה. רגע, רגע, כפר, אני לא זוכר את הכל. קטשופ. מה לשים לך, כפר? מבט הפריט. מה יש לנו מבט הפריט? יש לנו נקניקיות, מה יש לנו מבט הפריט? תקרא מה כתוב, שקשוקה פסטרמה נקניקיה. טוב, אני נמצא פה עם שמרית, אחת המייסדות של הפוטראק. ספרי לי, איך התגלגלת לאירוע הזה? כשהמלחמה פרצה, שקעתי באיזה סוג של דיכאון. תחושת ההשפלה והעצב הכבד. הייתי חייבת לעשות משהו. וכשדדי כתב שהוא יוצא לשטח עם פוטראק, כתבתי לו, לא יודעת מה אתה הולך לעשות, אני איתך. ומאז שאני כאן, אני אחרת לגמרי. יאללה, דברו אליי. אפשר לקרוא לזה בריחה, אבל באתי למקום שהוא מתנתק מהעצב הכבד שליווה אותנו והדיכאון. איך אומרים, באתי לחזק ויצאתי מחוזקת. טוב, אני נמצא פה עם קיריל, והיום אנחנו נעשה שקשוקה על המורדי. אתה לא בא מתחום המזון בשום צורה ואופן, אתה לא מבין באוכל, כי אני רואה את החיתוך שלך. זה אחד החיתוכים הגרועים שראיתי בחיים שלי. ניסיתי להסתיר את זה, אבל... אז תן לי, אני אראה לך איך עושים חיתוך מדהים. תסתכל, קודם כל, אפילו בלי להסתכל אני עושה. נראה קצת מלחיץ, האמת. שלא תעיף את האצבע. אתה מבין? צורה כזאת, הכל שווה, הכל אחיד. תסתכל איזה יופי, תסתכל איזה יפה. אין הבדל בין זה לבין זה. אתה רואה? הכל אחיד. איך פתח שאני בינתיים טעם קצת מהתפריט שלכם? כיף. בתפריט יש לנו שקשוקה. נלחם. תמשיך איתי, תדברי. חריף. זה חריף וחם. יש לנו שקשוקה, יש לנו נקניקיות. כן. יש לנו נקניקיות ושקשוקה. הסלטים אנחנו מכינים במקום כל יום. וואי, אלמודי. אורדי, אתה בא? אני בהפסקה, אתה לא רואה שאני אוכל. אח שלי, יש מלא עבודה, בוא לעבוד. אני בא, יאו, איזה קפצייה. אורדי! אני בא, הנה קמתי. לא תקום! הנה קמתי. קמתי. אורדי, אתה בא? אני פה, מה אתה צועק? אני באתי, בוא תעבוד, תעזור לי אחי, מה יש לך שם? שיקעת אותי, מה נחתי? אמרה לי מנוחה של 3 שעות. תשמע, מה כמה נחתי? טוב, אז זהו, נגמר היום, ובאמת, אני חייב לומר לכם שזה היה כל כך ממלא וכל כך מרגש להתנדב להאכיל את החיילים, אבל זהו, כמו כל דבר טוב, הכל נגמר וחוזרים הביתה. לאן אתה חושב שאתה הולך? סיימנו, לא? לא. מה עם לנקות? מה עם לקפל? צריך לנקות ולקפל. כן.